פרשת תצווה. הפרשה כולה עוסקת בהכנת הכלים למשכן. הכנת הכלים למשכן. והתורה חוזרת, גם הפרשה הזאת, גם הפרשות הבאות, וחוזרים על עצמו עשרות פעמים, על כל בנייה, על כל עשייה של חלק מהמשכן, כאשר ציווה השם את משה. כאשר ציווה השם את משה. כל דבר. למה צריך לחזור על זה כל הזמן? זה תורה, הוראה. כל מה שהתורה מצווה אותנו, אז לכל קוצו של י' בתורה יש לו משמעות. אתה חוזר על כל דבר. אני מבין שכשמשה עושה משהו, זה על פי רצון השם. מה יהיה לחזור? כאשר ציווה השם את משה, כאשר ציווה השם את משה. למה לחזור על זה כל הרבה פעמים? רבותינו אומרים, משה רבנו בא ללמד אותנו, הוא אומר, תדע לך, כשיש לאדם ציווי מהקדוש ברוך הוא, האדם צריך לדעת שכשהוא עושה את רצון השם, הוא צריך להסיר מהמעשה של המצווה את הדעה שלו. כשאדם יש לו איזו מחשבה מסוימת, אפילו שהמחשבה היא לשם שמיים, לעשות רצון השם. צריך לחשוב מה הקדוש ברוך הוא רוצה ממני, ולא מה אני חושב איך לעשות את הדבר הזה. הרבה פעמים, גם בעבודת השם, גם המצוות שאדם עושה, אדם מכניס את המחשבה שלו, את הרצון שלו. ופה הקדוש ברוך הוא אומר משה, השם ציווה אותי, לי יש מחשבה מסוימת, אני שם את המחשבה שלי בצד, רק כאשר ציווה השם את משה. דוגמה לדבר, התורה מספרת על יהושע, שהקדוש ברוך הוא אמר לו, תדע לך, אתה נכנס לארץ ישראל, אתה אחרי משה, אתה כובש את ארץ ישראל, אתה מחלק את ארץ ישראל, ואז אתה נפטר לבית עולמך. מה עשה יהושע? משך את זה הרבה זמן. כי הוא יודע, זה תלוי בזה, החיים שלו תלויים אם הוא יחלק, לכבוש את ארץ ישראל 7 שנים. לחלק את ארץ ישראל עוד 7 שנים. מה זה לחלק? זה הגרלה, עשו הגרלה, שבט שמעון פה, שבט ראובן פה. מה? זה יומיים. לחלק 7 שנים? למשה הוא מתח את זה, למה? הוא אמר, כשאני אגמור לחלק, אני אעבור לתחנה הבאה. אז כדי לא לעבור לתחנה הבאה, נשאר. אמר לו ליהושע, אתה כביכול, אתה תלית את זה בזה, ואתה מתחת את זה. חייך שתחיה פחות 10 שנים. משה נפטר בגיל 120, 110 קברו אותו. אומרים המפרשים מה, יהושע ניסה לעשות הקדוש ברוך הוא סיבוב. מה שמצווה אותך, המפרשים לא. יהושע ידע שאחרי מותו, עם ישראל התחילו ליפול בדרך. כמו שכל ספר שופטים, מה עושה? יהושע ושופטים. עם ישראל רמה נמוכה, קיבלו עונש, הביאו מלך שיטפל בהם, חזרו בתשובה, אבל וכן חוזר חלילה. עוד פעם, עם ישראל ירדו ברוחניות, שלחו להם מלך, וככה עוד שופט ועוד שופט. אבל כל זמן יהושע, עם ישראל הוא ברמה גבוהה מאוד. כולם צדיקים, אמר יהושע, אם אני מת, מה יקרה? הוא אומר, אני עדיף שאני אמתח את זה כמה שיותר, לא בשבילי. לא כדי שאני אחיה. כדי שלעם ישראל יהיה להם זכויות, שלא ייפלו בדרך, שיהיה להם מורה דרך. אמר לו, ברוך הוא, כל הכבוד שהתכוונת לטוב, אבל זה לא מה שביקשתי. אני ביקשתי, תעשה מה שאני אומר לך. מה אתה מכניס את המחשבה שלך בתוך רצון הקדוש ברוך הוא? זה הנקודה. כשאתה בא לעשות מרצון השם, תכניס רק את מה שכתוב בהלכה, מה שאומר הגדולים, ואל תכניס את הרצונות שלך ואת המחשבה שלך בתוך הדבר הזה. יש לך ספק? תשאל הגדולים, מה לעשות, איך להתנהג. אני חושב שאם אני אפעל בצורה כזאת וכזאת, אז זה ישפיע כך וכך. את המחשבה שלך שים בצד. אפילו לשם שמיים, אני רוצה לך, אל תנסה לחזק. אפילו ששאול המלך, שלח אותו, שמואל, לך תהרוג את כל העמלקים. אז שהוא חוזר, אז הם השאירו צאן, השאירו בקר, אמרו לו, תראה, כאלה פרות לא ראינו באף מקום. 2 מטר, 3 מטר פרה, זה לבית המקדש, משהו. כדאי להשאיר אותם. ואז יהושע מדבר, כבר בלילה, הקדוש ברוך הוא אמר לישמעאל, תגיד לשאול שנגמר, הסיפור שלו, אני מחפש מלך חדש. ושמואל מגיע ליהושע, שאול, אומר לו, תגיד לי, מה הקול הזה שאני שומע?
אמר לו, זה העם חמל על הצאן, להקריב קורבנות, לעשות תיקונים במקומות של העמלקים, לעשות בירורי ניצוצות. זה אנשים גדולים, לא אנשים פשוטים. היה להם מטרה טובה. אבל מה הקדוש ברוך הוא ביקש? לא תחיה כל נשמה. לא בעלי חיים, לא בני אדם. אתה לא רוצה לעשות שום דבר. אבל אני רוצה לעשות רצון השם. זה שאתה רוצה לעשות רצון השם, אז מה? תעשה רצון השם, אבל לפי איך שהוא מבקש. לא לפי איך שאתה חושב. אתה דבר רצה גם צריך חזקיהו. חזקיהו המלך. הוא החזיר את כל עם ישראל בתשובה. לא היה תינוק בישראל שלא עסקו בטומאה וטהרה. אביו השאיר לו עם מפורק. והוא בנה את עם ישראל מההתחלה עד הסוף. והוא ראה ברוח הקודש שהילדים שלו יחטיאו את עם ישראל, אם הם יהיו מלכים, יחזירו את הקערה על פיה. אמר, אני מעדיף לא להתחתן. למה להתחתן? עדיף לא להתחתן. עדיף נשאר רווק כל החיים, ינהיג את עם ישראל, שלי עשיתי בעולם. מגיע אליו הנביא, אמר לו, צו לביתך, כי מת אתה ולא תחיה, בעולם הזה, בעולם הבא. אמר לו, מה עשיתי? אני החזרתי כל עם ישראל בתשובה, פסרתי את החיים שלי בשביל עם ישראל. אמר לו, למה אתה לא מתחתן? אמר לו, אבל מה, אם אני מתחתן, זה יזיק לעם ישראל. זה הקדוש ברוך הוא לא רוצה שיהיה חטאים בארץ יסבע עם ישראל. אמר לו, בעד דכבשי דרחמנא. מה אתה נכנס לחשבון השם? הוא ציווה אותך להתחתן? תתחתן. אבל, אין אבל. אם אני אתחתן, אני פחות אלמד. השם ציווה להתחתן, תתחתן. אם אני אתפלל בשעה כזאת, אני פחות אהיה... זה הזמן צריך להתפלל, תתפללו. לכן על זה הדרך. אדם בחיים שלו, הרבה פעמים מכניס את מחשבתו בתוך רצון השם. זה קרה אצל אדם הראשון גם. זה קרה גם בחטא העגל. ועוד ועוד. שלמה המלך. לא ירבה לו נשים. אמר שלמה, למה לא ירבה לו נשים? שלא יסירו את לבבו. שלמה המלך אמר, שלמה ישב על כיסא השם. ככה הגמרא אומרת. וישב שלמה על כיסא השם. לא היה נביא כזה, לא היה אדם כזה, שישב על כיסאו של הקדוש ברוך הוא. אז הוא אמר, אני צריך לברר ניצוצות מכל מקום. 1,000 נשים הוא לקח. מה זה 1,000 נשים? שדרך האישה הוא יכול לברר את הניצוץ באותו מקום. כמה ילדים היו לו? בודדים. בן אחד היה לו, זהו. מכל 1,000 נשים בן אחד. אז למה לקח אותם? לברר ניצוצות מכל העולם. זה מטרתו של שלמה המלך. ישב לכיסא השם, לא יודע. ומה כתוב בסוף? נשב, איתו את לבבו. זה מה שהגמרא מסבירה. אתה רואה מה זה? תעשה מה שאני מבקש. אל תכניס את החשבונות שלך בתוך המצווה שהשם מצווה אותך. זה מלווה את האדם מכל החיים שלו. כשאדם עושה משהו, תעשה מה שגדולי ישראל אומרים. תעשה מה שההלכה אומרת. אבל אל תכניס את הדעות שלך ואת הרצונות שלך, אתה מחשב לך, וזה מה שמשה מלמד אותנו. כאשר ציווה השם את משה. הארון, השולחן, כאשר ציווה השם את משה. כל פעולה שעשיתי, לא הכנסתי שום מחשבה שהיה לי בליבי, אולי נעשה את זה בצורה, זה יותר יפה, יותר מודע. השם ציווה אותי, אני רובוט. בעבודת השם אני רובוט. לא זז, לא ימינה ולא שמאלה, לא מחשבה שלי. כתוב, אדם ובהמה תושיע השם. מה זה אדם ובהמה? אדם שעושה מעשה בהמה. לא עושה מעשה בהמה. אלא ביחס לקדוש ברוך הוא כמו בהמה. בהמה אין לה דעת. אני גם אין לי דעת. את דעתי אני לא מכניס בעבודת השם. אני עושה רק מה שהקדוש ברוך הוא מצווה אותי. וזה יסוד גדול בחיים של האדם כללית. בפרט בעבודת השם, שנזכה בעזרת השם. שנעשה רצון השם באמת ובתמים. הוא ישפיע על כולנו, שפע וברכה והצלחה. כולם, כל הקהילה הקדושה, כל עם ישראל, כל החיילים, כל מי שצריך ישועה, שיחזור ביתו בריא ושלם, כל הפצועים, כל החולים, שיהיו בריאים ושלמים, וכן יהי רצון ונאמר.